חושר זה דבר לא נעים בכלל. לא נעים בכלל. זה חושר. רבותיי, בזמנם היה חושך, זה חושך. אין תאורת רחוב, אין כלום. פעם, בזמנם, עד לפני 100 שנה, בלילה אנשים ישנים בשעה 6 בערב. אין תאורת רחוב, אין להסתובב, אין לאן ללכת. קניון, שמניון, אין דברים כאלה, לא היה. איזה קניון? תגיד, אם יש לך איזה מקולת בשכונה, ששם המוצרים עבד עליהם קלח לפני 700 שנה, הוציאו אותם ממצרים עוד. תגיד לי, אתה נורמלי? אתם יודעים איזה חיים היה? הכל פשטות, הכל... מה? היום אנחנו חיים... אנשים לא מבינים באיזה עושר אנחנו חיים היום. העני היום חי בשיא העושר שהעשיר של פעם קנה בו היום. ותגיד לי, בואי נתן איך הוא חיים. יש לו שירותים? אתם חשבתם על זה פעם, רבותיי, מה זה באמצע הלילה אתה קם? צריך את שירותים, אתה הולך לאמצע היער? בשטח. ופתאום אתה צריך להתפנות, ואתה פתאום שומע... אתה יכול לשבת או לא? תספר לי. אתה חוזר הביתה בריצה, אומר, אחי, אני מתאפק עד שבוע הבא. לא הולך. אתם חושבים על זה, רבותיי? אתם הולכים לשירותים בלילה, מדליק את האור, נכנס, קרמיקה, שכאלה יש להם כיסא מחומם בשירותים. מה אתה רוצה? ג'קוזי עוד מעט יצא לך מהגג. מה נהיה פה? תגידו, אתם יודעים באיזה... אתם יודעים באיזה טירוף אנשים חיים מה שמלאכים פעם לא היה להם? לא היה להם, יש לנו היום. יש לו בידה ויש לו נייר טישו של לילי. אתה יודע מה זה לילי? אני שהייתי ילד היה נייר לטש, לא לילי. היה ללה, לא לילי, לטש. אני אומר לכם, אדם היה מקנח עם זה את האף, הייתם אומרים שריטות כל האף שלו. היו אומרים, אל תשתמשו בנייר טואלט לקנח את האף לילדים בבית ספר, זה חתוך להם את האף, זאת אומרת, כל האף חתוך. זה נייר ירחם השם, זה עיתון יותר רח ממנו. מטורף! אנשים לא יודעים להעריך את מה שיש. לא יודעים, רבותיי, להעריך באיזה מצב אנחנו נמצאים.